ארבעה מינים, כתבה ריקי זקן. חברים ארבעה נפגשו בסוכה, ארבעה מינים שונים ומשונים. האחד מריח נפלא, השני טעמו נהדר, השלישי בעל טעם וריח גם, והרביעי אין לו ריח, אף לא טעם. בסוכה נפגשו ארבעתם והציגו את עצמם, זה לזה אמרו את שמם. האחד הדס, השני לולב, שלישי את רוג, רביעי ערבה. ארבעה חברים, ארבעה מינים, שונים ומשונים, ביקשו להכיר אחד את השני. אך היו עמומים, לכל אחד חסר דבר מה, כל אחד מהם צורתו שונה, כה שונים הם, כלל לא דומים הם. חברו הם יחדיו בתוך הסוכה המינים, התאחדו הם כולם זה את זה להשלים. הביא ההדס את ריחו, הלולב הביא מטעמו, הפיצה את רוג ריח וטעם, והערבה ישבה איתם, ונקשרו הם בלבבם.